ראובני, אני עושה לך וידאו, זאת הרמפה של 3 מטר, יש לו קנטים מימין ומשמאל ובאמצע עבור כל האורך, מימין ומשמאל גם באמצע. זאת אומרת שאם אנחנו ניקח מטר ונמדוד, הרמפה מקצה לקצה 70 וכמעט 3 סנטימטר, ופנים לכל גלגל יש נטו 31 סנטימטר. עכשיו יש לנו גם בצד שני 31 סנטימטר, ויש לנו כאן באמצע מדרגה ברוחב של 6 סנטימטר ובעומק של 2.5 סנטימטר. זאת אומרת שאם אנחנו רואים כאן 2.5 סנטימטר, אתה מתכוון שהקלנועית תיסע עם הגלגל האמצעי על זה לכל האורך. מה שאני לא רואה שזה נכון לעשות. מה שאני חושב שיכול לעשות, לנסוע גלגל אחד אחורי פה, קדמי פה, צמוד לפס, והאחורי השני יישב פה. תלוי ברוחב של הקלנועית. זה הבעיה הראשונה או הנתונים הראשונים. האופציה הנוספת היא שייסע בהחלקה בצורה כזאת ויעלה למעלה. אני לא רואה דרך אחרת. לחילופין אפשר לקחת רמפות בודדות, ואז יהיה בעיה עוד פעם עם הגלגל האמצעי. יש לי רמפות בודדות שכל מסילה היא 40 סנטימטר. אני אשלח לך בנפרד תמונה.